היום מכינים פה שעוויות, תוצרת בית, אחרי שרוני חיפש הרבה איך להכין בבית שעוויות. המכונה לייצור שעוויות היא מאוד יקרה. הוא הצליח למצוא פטנט, הוא בנה מסיליקון תבנית שבלונה, שבלונה עם הצורה של המשושים. הוא שופך בתוך שתי השבלונות שעבה חמה שהמסנו כאן, הנה גם השעבות פה. עכשיו צריך לחכות דקה עד שהשעבה תתקרר. מחכים דקה עם שעון חול. עברה דקה וממשיכים עם הסיליקון. הזמן שממתינים עד שהשעבה תתקשה מאוד תלוי בחום של הסיליקון. אם הסיליקון יתחמם אז צריך לחכות קצת יותר זמן, אבל כרגע הסיליקון הוא לא בטמפרטורה גבוהה, אז אפשר דקה. רוני פותח את שתי השבלונות והנה השעבה יפה, שלמה. אנחנו משתמשים בשעבה של הדבורים שלנו בלבד, שהיא שעבה טבעית, ללא ריסוסים, ללא חומרים כימיקליים. פלטת העץ הזאת היא המידה המדויקת של השעבית, אז רוני חותך בצורה מדויקת, ואת השאריות הוא כמובן יחזיר לסיר השעבה. בינתיים יושב על הקירה וחם כל הזמן. זאת פלטת עץ רגילה, פשוטה, שהוא ניסר בהתאם למידות השעבית. עכשיו מרימים בזהירות מאוד את השעבית, כי יכול להיות שהיא תידבק לשולחן. היא אמורה לא להידבק, אבל בכל זאת בזהירות מאוד. והנה המסגרת, והשעבית נכנסת למסגרת. המסגרת כבר עם חוטים, אפשר עם שני מלחמים להמיס את השעבה על החוטים. יפה מאוד. ככה זה כשיש בן זוג עם ידי זהב בבית, שיודע לייצר הכל בעצמו.